שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-18 בדצמבר 2008, יום חמישי, שעת שקיעה בחוף גוטה. השידור של היום יהיה קצר מהרגיל. כפי שאתם רואים, הים שטוח, מזג האוויר חם ונעים. לימים הקרובים, עלייה נוספת בטמפרטורות, לפחות עד יום שבת, והחל מיום שבת בערב ולקראת יום ראשון, ירידה בטמפרטורות, ואולי גם עלייה בגובה פני הים. עד אז אנחנו נמשיך ונתעדכן, המשך יום טוב לכולם, להתראות.